עשית איחוד הלוואות לזוג, נגיד. הכנסת את כל ההלוואות שלהם מתוך המשכנתה, הוצאת להם משכנתה יותר טובה. מי מבטיח שבעוד שנה, שנתיים, שלוש, הם לא יגיעו לאותה נקודה? תשמע, אני עם זוג כזה עושה את המקסימום. אני שומע את הסיפור של הזוג, אני אומר להם איפה הם צריכים להתייעל, מה אני יכול לעשות, לשפר להם באמת לקחת את כל ההלוואות שלהם, לקבץ את זה להלוואה אחת, לחסוך להם עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים, גם להקטין להם את ההחזר החודשי, וגם לתת להם פה תוכנית, שהיא תוכנית לטווח ארוך, באמת, איך לשמר את הדברים האלה, שלא ייכנסו שוב פעם לבור. אבל אם הם לא יממשו את הדברים האלה, אין לי מה לעשות. אם הם לא לומדים מזה, וכל השירות שנתתי להם, וכל התוכנית העסקית שנעשתה פה, ועם החיסכון, והם לא יודעים לקחת את זה, למנף את זה למקום שהם יכולים לשפר את זה, אין לי מה לעשות יותר מזה. בסופו של דבר, זה אצלהם בידיים. זה החיים שלהם, הם צריכים להיות אחראים לזה.